אנחנו במידת הנקיות פרק י' הרב אמר שכשם שיש נקיות בגזל ועריות ומאכלות אסורות שכל הדברים האלה יש מורה היתרה, גם במצוות החברתיות יש מורה היתרה שאדם מקל על עצמו וגם בהם יש מידת הנקיות. והוא הביא דוגמה ראשונה של עונת דברים שפירושם שאסור לצער את הזולת. המשנה מביאה כמה דוגמאות. הדוגמה שהמשנה מביאה, הוא לא רוצה לקנות והוא שואל את המוכר בכמה חפץ זה, אז הוא גורם לו צער, גם זה נקרא עונת דברים. הוא מזכיר לבעל תשובה את מעשיו הראשונים, את מעשי אבותיו, זה עונה דברים. והוא מביא שכבר זה פסוק בתורה, הוכח תוכח את עמיתך ולא תישא עליו חרב, גם בשעת תוכחה אסור להעליב ולפגוע בזולת. כל זה אפילו בינו לבין עצמו. כל שכן אם זה ברבים, שזה נקרא מלווים בני חברו ברבים, שעונשו חמור מאוד. בעניין נתינת העצה, שנינו בתורת כהנים, לפני עיוור לא תיתן מכשול, לפני סומה בדבר. אמר לך, בת פלוני, מה היא לכהונה? אל תאמר לו כשרה, והיא אינה אלא פסולה. היה נותן לך עצה, אל תיתן לו עצה שאינה הוגנת לו. ואל תאמר לו, מכור שדך וקח לך חמור, ואתה עוקף עליו ונוטלה ממנו. שמא תאמר, עצה יפה אני נותן לו. הרי הדבר מסור ללב. שלמה ויראת מאלוהיך. נתינת העצה זה אחד הדברים החשובים מאוד מצד אחד, והקשים מאוד מצד שני. חשובים מאוד כי ההתייעצות, נתינת העצה, קבלת העצה, לפעמים עזרה הרבה יותר גדולה מכל גמילות חסד. כשאדם מקבל עצה טובה או עצה טובות, זה יכול לפתור לו הרבה מאוד בעיות בחיים. ולא, יש אנשים שהם גאים, לא מוכנים להתייעץ ולקבל עצות. אבל מי שמקבל עצות ממי שיודע להיעץ, זה עוזר לו מאוד. אבל כדי לתת עצה, צריך להיות לא נוגע בדבר, אובייקטיבי, לחלוטין. ולא להכניס שיקולים זרים. הנה יש לנו פה דוגמה שנראית לנו לא שייכת אלינו. מה? אני אגיד לו למכור את הדירה כי אתה רוצה לקנות אותה ממנו, עד כדי כך אדם לא יעשה. אבל אם אדם מתייעץ איתו עם ללכת לישיבה מסוימת, ויש לך אינטרס שהוא יבוא לישיבה הזאת, האם מותר לך לייעץ לו? כן, בשבילך זאת ישיבה מצוינת, שאתה יודע שהיא לא טובה בשבילו, אלא שאתה חשוב לך שהוא יבוא לישיבה. האם אתה יכול לייעץ לו? לא. כי אתה נוגע בדבר. אם בא אליך תלמיד ושואל אותך אם נמשיך ללמוד בישיבה או ללמוד מקצוע, ואתה חושב שבשבילו טוב ללמוד מקצוע, אבל אתה יודע שהוא יעזוב את הישיבה, זה יגרום נזק לחברים שלו. האם מותר לך להגיד לו תמשיך לישיבה כי זה טוב בשבילך? לא, אתה נוגע בדבר. אתה עושה את זה, אתה לא עצה טובה בשבילו. אז מה אתה צריך לעשות? אתה חושב לך להגיד לו כך, מה אתה צריך לעשות? אומר הרב, נמצאנו למדים שבין בדבר שיכול להיות נוגע בו, בין בדבר שאינו נוגע בו כלל, חייב אדם להעמיד את הבא להתייעץ בו על האמת הזך והברור. ותראה, שעמדה תורה על סוף דעתם של רמאים, אליו משופטני עסקינן שיעצו עצה שראתם מפורסמת ונגלל. אלא בחכמים להרע, אשר יתנו עצה לחבריהם, שלפי הנגלה יש בה מן הרווח. אך סוף העניין אינו לטובתו לחברו, כי אם לרעתו ולהנאתו של המייעץ. על כן אמרו שם העצה היפה, הרי הדבר מסור ללב, וכמה נכשלים בני אדם באלה החטאים יום יום, ביותם קרואים והולכים לתוקף חמדת הבצע, והבהר עונשם ארור משגה עיוור בדעת. אז מה צריך לנהוג? אך זאת היא חובת האדם הישר, כאשר יבוא איש להתייעץ בו, ויעצר העצה שהיה הוא נוטל לעצמו ממש,
בלי שישקיף בה אלא לטובתו של המתייעץ, לא לשום תכלית אחר, קרוב או רחוק שיהיה. גם אם יש לך תכלית מאוד מאוד חשובה, שאתה רוצה לתת לו את ההצעה הזאת, אבל זה לא לטובתו, זה לא ההצעה שטובה בשבילו, הוא בא לקבל את ההצעה בשבילו. אתה לא יכול לערב בהצעה שלך תכלית אחרת, קרובה או רחוקה. ואם יערה שיראה הוא הזק לעצמו בהצעה, אם יכול להוכיח אותה על פניו, יוכיחו. או להגיד לו, תשמע, בשבילך טוב שתלמד מקצוע, אבל בשביל הישיבה חשוב שתמשיך בישיבה. אז אתה אומר לו את האמת, על פניו. ואם לא, אתה לא מסוגל להגיד את זה, הסתלק לי לדבר. תגיד לו, אני נוגע בדבר, תשאל מישהו אחר. אני לא יכול להיעץ לך. אדם שמרגיש שהוא לא יכול לתת הצעה אובייקטיבית ב-100%, הסתלק. תגיד, אין לי דרך, לא יכול להיעץ לך. והדבר הזה הוא לפעמים מאוד מאוד מורכב. לא דבר קל, לפעמים זה דבר מורכב, כי לפעמים זה דברים שבתת הכרה. לפעמים הדברים האלה נוגעים אליך לא בגלוי, אלא נוגעים אליך בתת הכרה, ובלי לשים לב, כשאתה נותן את העצה, אתה מושפע מתכלית אחרת, קרובה או רחוקה כפי שהוא אומר. אם לא, יש מקרה אחד שזה מותר, והוא מפורש בתנך, שכוונת המתייעץ לרעה, שאז ודאי מצווה לרמותו. מפורש בתנך, הסיפור של חושי הערכי, שדוד המלך כשברח מבנו, אז הוא ביקש ממנו להישאר עם המורדים ולעשות עצמו כחלק מהם, כדי שהוא יוכל להפר את הצעת אחיתופל ולתת הצעה לכאורה הפוכה ממה שהיה צריך לתת. אבל כיוון שזה בא להציל נגד רשעים, אז מותר. כבר נאמר, אם יקש תתפתל. אז זה מקרה שמותר לתת הצעה רעה ולראות אותה כאילו היא טובה, כי הוא רוצה להפיל בפח את הרשע, את המורד הזה. הרכילות ולשון הרע. כבר חומרו נודע וגודל ענפיו כי רב בו מאוד, כמו שהרשלת הזכיר השבוע שעבר, עד שכבר גזרו עומר חכמים זכרונם לברכה ואמרו וכולם באבק לשון הרע. ואמרו הכי דמה לשון הרע. וגונדה אמר איך המשתכח נורא אלא בפלניה. אדם שואל אותך איפה אני יכול להשיג אש שבימים ההם היה קשה להשיג, נגיד לו שם. אבל אדם לא מסתפק נגיד כך שם, או שם כל הלילה מבשלים. אז המשפט הזה כשלעצמו לא חייב להיות גנות, יכול להיות ששם מבשלים לחיילים, אז עובדים כל הלילה לתת לכל החיילים ארוחות חמות. אבל יכול להיות שאתה אומר את זה בלשון גדי, ולכן תלוי מה הנסיבות, מה הסיטואציה, איך אתה אומר. אבל זה אבק לשון הרע. או, דוגמה שנייה, שיספר טובתו לפני שונאיו. הדוגמה שאל ירבה אדם בשבחו של חברו, שמתוך שבחו בא לגנותו, אם הוא יודע שהאנשים האלה לא מסכימים לדעות, לצערנו הרב, היום הולכים לפי פוליטיקה הרבה פעמים, אז אם אתה רוצה לשבח איזה רב גדול, גאון, ואתה יודע שאנשים שסביבך לא אוהבים אותו בגלל דעותיו הפוליטיות, ברגע שאתה תזכיר אותו, מיד יתקפו אותו. אז אתה חושב שכאילו אתה משבח אותו, אבל אתה יודע שזה יביא לגנות שלו. אז צריך להיזהר גם בזה. האם זה לשון הרע? לא, לא אמרתי גנות, אבל זה אבק לשון הרע. וכל כיוצא באלה, אף על פי שנראים דברים קלים ורחוקים מן הרכילות, באמת מאבק שלו, כללו של דבר, שימו לב למשפט החשוב הבא, הרבה דרכים ליצר. אי אפשר להביא את כל הדוגמאות של כל הדברים, אבל כל דבר שיוכל להיוולד ממנו נזק או ביזיון לחברו, בין בפניו, בין שלא בפניו, הרי זה בכלל לשון הרע, הסנוי, הוא מתואר לפני המקום. אנחנו לא צריכים להסתכל על 100 פרטים של הלכות, אנחנו לא צריכים להסתכל על הרעיון. הרעיון הוא
לא לגרום נזק לזולת, לא לגרום אגמת נפש לזולת, בין אם זה בממונו, בין אם זה בגופו, בין אם זה לגרום לו צער, אז כל דבר שמשום מה, בגלל מה שאתה מדבר, יגרם לו צער, זה אסור, או שזה חילוט, או שזה לשון הרע, או שזה אבק לשון הרע, ולכן הדרך הטובה ביותר להינצל מלשון הרע, זה לא רק לשנן את ההלכות, הדרך הטובה זה לחזק את ואהבת לרעך כמוך. אם אדם אוהב את הבריות, הוא לא מדבר עליהם. על מי שאדם אוהב, הוא לא מדבר רעות. הוא מדבר רעות על מי שיש לו איתו משהו. ככל שהוא אוהב יותר אנשים, הוא לא יוצא לפגוע בהם. זה מאוד קשה, זה לא קל לאהוב את כולם. תמיד יש אנשים שיש לך עליהם קפדה, טענה וכן הלאה. אבל אם אדם יחזק בתוכו את האהבה, כמובן שפחות הוא יגיע ללשונה. ועליהם אמרו כל המספר לשון הרע כאילו כופר בעיקר, שפתנו איתנו, מי אדון לנו? מי אדון לנו? אם שפתנו איתנו, אין לנו אדון. וקרקתי מלושני בסתר והוא אותו עצמית. אז אם כן, אלה הם מצוות חברתיות שבהם יש נקיות. גם השנאה והנקמה קשה מאוד, לשימלט ממנה לב הוטל אשר לבני אדם. הרי לכאורה, זה דבר פשוט מאוד. מה יצא לאדם מהנקימה? מה יצא לו מזה? לא יצא לו שום דבר. בשביל מה הוא רוצה למכור? לב הוטל אשר לבני אדם. למה? כי האדם מרגיש מאוד בעלבונותיו. הוא מצטער צער גדול. אדם כואב מאוד כשפוגעים בו. והנקמה לו מתוקה מדבש כי היא מנוחתו לבדה. כמה שהדבר הזה חסר היגיון ולא מובן, יכול להרוס את האדם עצמו, אבל הוא מרגיש שזה הדבר היחיד שהוא יכול להשיב למי שפגע בו, לפגוע בו בחזרה. ולכן אומר הרב, גם זה שייך את מידת הנקיות, כי הוא מורה את טבע. הוא אומר, זה לרשע הזה, בטח שמותר לי לנקום בו. כי הוא מרגיש שזה מה שייתן לו מנוחה, רק שהוא ינקום, זה ייתן לו מנוחה. על כן, לכשיהיה בכוחו לעזוב מה שטבעו מכריח אותו, ויעבור על מידותיו, ולא ישנא מי שאיר בו שנאה, ולא ייקום ממנו ויזדמן לו שיוכל להינקם, ולא ייתור לו, אלא הכל ישכח ויסיר מליבו כאילו לא היה, חזק ואמיץ. הרב, האדם הזה, הוא איש חזק מאוד ואמיץ, אם הוא מסוגל להתעלם ולהתגבר על עלבונות שפגעו בו ולמחול עליהם ולסלוח עליהם, לא לנטור ולא לנקום ולא להגיב, חזק ואמיץ. והוא קל רק למלאכי השרת שאין ביניהם המידות האלה, לא אל שכני בתי חומר, לא אלינו, שבאפר יסודם. אז מה אתה רוצה מאיתנו? אנחנו לא מלאכים. אמנם, מה אני אעשה? אומר, גזירת מלך היא. המקראות גלויים בילת הם, אינם צריכים פירוש. לא תשנא את אחיך מבבך, לא תקרוא ולא תיתן לעריך. מה אני אעשה? זה פסוקים מפורשים, אין פה, זה לא פרשנות, זה לא דרשה, זה פסוק, פסוקים מבוארים ומפורשים. ואיך אדם יכול להגיע לזה? לדרגה כל כך גבוהה שהרב מתאר פה. אם יש לו פרופורציות נכונות של החיים, אם אדם יודע מה העיקר בחיים ומה התפל בחיים, אז הוא מהר מאוד יבין שהדברים של מה בכך, שמישהו עבר לו ככה וזה עשה לו ככה, הם לא משמעותיים, הם לא פרופורציונליים לגבי החיים. חבל לבזבז כוחות בחיים על הדברים האלה. חבל לבזבז כוחות נפש על קנאה ושנאה ונתירה ו... זה כל כך הרסני, אנחנו ממש רואים את זה היום בעיניים, בעם, רואים כמה הכוחות האלה הרסניים, כמה חבל לבזבז את הכוחות של העם, במקום לבניין, ליצירה, לניצחון, לבזבז את זה על קנאה ועל שנאה ועל לשון הרע ועל חילוט, זה פשוט בזבוז כוחות. אז אדם שמבין את זה בשכל, אז הוא יכול גם להנחיל את זה לרגש. הוא מבין בשכל שהדברים האלה לא שווים שיבזבז עליהם את חייו. והוא מחליט להקדיש את חייו לדברים החשובים, ולא לדברים קלי הערך האלה. נכון, בשבילו זה לא קל הערך. אבל באמת הוא יעמיד את זה בפרופורציה נכונה של החיים, על זה שהוא לא הזמין אותו, והוא לא דיבר איתו, והוא אמר לו ככה, והוא דיבר עליו ככה. מה זה לעומת
הדברים העיקריים של החיים. זה קשה, כמו שהרב אומר, זה לא קל, כיוון שזה טבע האדם. אבל התורה רצתה שנתגבר על טבענו. התורה רצתה שנבנה חברה אחרת, אוהבת וטובה וישרה, ולא שמלאה בקנאה ושנאה ותחרות. ואני חושב שהאדם צריך לנצל את הימים האלה בשביל ללמוד עד כמה הדברים האלה הרסניים, כמה הדברים האלה מזיקים, עד כמה צריך לברוח מהם וללכת בדרך אחרת.